אני מתה לחלוק איתכם על התגלית החדש שלי. צעצועי הסקווש כאלו הם חברים חדשים שלי, ממש ידידים טובים במשחק עם ילדים שלא מדברים עדיין. הצעצועים האלו, חוץ משהם נראים טוב ואפשר לשחק ולהשתולל איתם, הם גם מפתחים את הדמיון של הילדים ועוזרים להם להביע את עצמם. אז הם משתמשים למשל בידיים, מראים לי שהצעצועים מתנשקים ומתחבקים ונופלים ובוכים ומלטפים אותם ונותנים להם לאכול. ואפילו אני בכלל לא ציפיתי שאני אקבל תגובה כזאת. אז אני ממליצה לכולם להשתמש בצעצועים האלו.